ילך ויתחזק ויימשך, ואנחנו רוצים לראות אתכם כבר בגיוס הקרוב בעוד חודש, מועמדים מהכפר, לבוא ולהחליף את סאמר בתפקיד, בחובה, עם כל הסכנה, עם כל החשש. צריך כל ילד כאן, וכל צעיר, וכל גבר בכפר, וכל אישה בכפר, שידע, סאמר היה גיבור. אירוע מסוכן מאוד, אירוע מסוכן. כולם בורחים, כולם נחנקים, והוא נכנס פנימה, בראש צוות. לא ראו כלום. הלך לסגור דליפה של 5 טון אמוניה שיכול היה לסכן את כל האזור. כמו שגידלו אותו, כמו שחינכו אותו, כמו שהסבירו לו, הוא היה יכול לצאת בצד, יכול להגיד אני לא רואה, לא יכול. הוא לא שאל שאלות, לקח את החליפה, לקח את הציוד ונכנס פנימה לחפש את הברז, לסגור את הדליפה. המצב בפנים היה כל כך חזק, כל כך קשה, שהם שם פשוט קרסו. 2 הצליחו לצאת, הוא לא הצליח לצאת. הוא לא הצליח לצאת. שעות חיפשנו אותו, כבאים זחלו על הרצפה, איששו בידיים, עד שמצאו וסחבו אותו אחורה. סאמר היה אהוב בתחנה. כולם אהבו אותו. היה ספורטאי מצטיין, שחקן כדורגל, הביא כבוד. כואב הלב. כואב הלב על האובדן, ואני רוצה שתדעו שהיה לכם בן כפר או עיר יקר, מקצועי, חשוב, שכולנו מבכים אותו, ואנחנו עדיין לא קולטים מה שקרה, עדיין לא קולטים. אנחנו נחקור את האירוע, נראה בדיוק מה קרה שם, דקה מה שקרה. הקמנו צוות חקירה, ואחר כך נבוא למשפחת אסלי, נספר להם מה שקרה, מה שהיה. כואב לי הלב, אתמול יצא בתקשורת לפני הזמן, מישהו קלט את השם, מישהו הריץ ורץ לדבר, ובאנו המשפחה, קיבלה את זה קשה. אנחנו נהיה עם המשפחה, נלווה אותה לא היום, וגם לא בעוד חודש, גם בשנה הבאה, ואת הילדים ואת האישה, זה ברית לכל החיים. לכל החיים. הכפר שלכם, כפר קרע, נכנס לתוך משפחת הכבאים, לוחמי האש, ואנחנו משפחה אחת ביחד. יהיה זכרו של עטף ברוך, האיש קדוש, סאמר קדוש, יקר לנו, ואנחנו מחבקים את המשפחה, שלא תדעו עוד צער. תודה רבה. אנחנו מודים מאוד לכל מי שהשתתף, עמיתים שבאים לעבוד לנו, גם כן בני הכפר. זה בלי ספק שסאמר אנחנו מכירים אותו לא רק כעובד מצטיין וכאדם שתמיד היה בראש המוביל. אנחנו מכירים אותו גם כבן משפחה מאוד אהוב ואהוב, ותמיד גם כן מצאנו אותו כשהיינו צריכים אותו. בעל משכמו במעלה, אבא, מדהים. מה שנשאר זה כמובן סאמר, מה שאני עומד להגיד לא יחזיר את סאמר, אבל חובה עליכם לבדוק מה שקרה שם כדי שאחרים לא יהיו במצב הזה. שתזכו לכם נקודה. תודה לכם. כל טוב. ארבע שנים לסחיבה בקרב. נשמה נקייה גם. נשמה נקייה. נשמה נקייה. היה כמו השם. אני ראיתי אנשים מתים, ואני יודע מה זה. איך יראים בחלק.